התקיים פסטיבל יערות מנשה שכולל סדנאות, הופעות של אמנים ועוד הרבה דברים טובים. אנחנו אומרים בוקר טוב לשני כוכבי ילדות שלי, רולנדה וג'וליאן שגרן, שחקנים, קומיקאים ובני זוג שלוקחים חלק בפסטיבל. שלום לכם. שלום, שלום. אז טוב, תשמעו, קודם כל אנחנו חייבים להגיד מראש, רולנדה תעשה את רוב הדיבור ואתה בעיקר תתפרץ בדרכך האופיינית לדברים שלה. אכן. אז נעשה את זה ככה. ספרי קצת על המופע המשותף שלכם. המופע שלנו זה מופע לכל המשפחה, שנקרא אלף פרצופים. כל המשפחה. סליחה. וזה פשוט על חיי ילדים, כמו שאנחנו יודעים. נכון. וזה מה שמדהים. אני אוהב שהוא מחזק את הדברים שלך, בדי פעם הוא בורק. נכון, יש לו דעה. סליחה. לא, לא, תישאר כמו. ומה עוד? זהו, זה מופע של שעה של כל המשפחה, ומה שמדהים זה שכולם נקראים. הבני 16 ובני 17 והסבים וההורים והילדים, ומה שמדהים זה שהילדים לא מכירים את ג'וליאן בטלוויזיה, אבל עדיין איך שהוא נכנס לבמה, הם פשוט, זה חוויה. כי ג'וליאן הוא סוג של ילד נצחי. ילד נצחי. זאת אומרת, הוא אמנם ענק בגודל, הוא גבוה מאוד ומרשים, אבל ג'וליאן הוא ילד. הוא ילד תמים שכל הזמן מנסה לגלות את העולם. אני צוחקת ממנו. כן, זה בדיוק המופע הוא כשג'וליאן בדמותו של הילד הנצחי, בין החמש וחצי, וזהו. זה מאחי ילדים, תראה, אני אתן לך דוגמה. כן. רולנדה. מה? יש לי כאב ראש. יש לך כאב ראש? כן. יש לי כאב ראש בבטן. יש לך כאב ראש בבטן? כן. באמת? כן. אוי בבוי. וגם יש לי... אז תצטרך... גם... כן. יש לי כאב אוזניים בטוסיק. מה, אני שומע? אוקיי, אתה תצטרך לבלוע כדור. אני לא רוצה כדור. אבל אתה חייב. אבל אני לא רוצה. אבל אתה חייב. אני לא רוצה. אתה יודע לבלוע כדור בלי מים? בטח. יופי, כמו הגדולים. כן, עם בירה. טוב, כל מה שאתה צריך לעשות זה ככה. בלה? יופי. לא רוצה. ג'ין, כל מה שאתה צריך לעשות זה לשים את זה ללשון. תעשה ככה. בלה. יופי. לא רוצה. ג'ין, תשאיר את הלשון בחוץ. בלה. אוקיי? יופי, מותק. אולי אתה רוצה כוס מים? כן, בסדר. טוב, זה ממשיך ככה. אוקיי, הנה, תשתה. תשים את הלשון, תעשה יופי, מותק. וככה, תשתה. רגע, רגע. תעשה ככה. בסדר, כן. זהו? כן. בלעת? כן. תראה לי את הלשון. לא, אתה צריך לבלוע. תעשה ככה. ותבלע. יופי, בלעת? כן. תראה. וככה, זה נמשך, אנחנו לא נגלה לכם איך זה מסתיים. מה זה איך זה מסתיים? אני זוכרת, המופע שלכם רץ כבר כמה, 20 ומשהו שנים? תנקיו. אני זוכר בעצמי את הקטע הזה. ומה בסוף? מה בסוף? אנחנו כמו ילדים, זה לא להאמין, אני עדיין עומדת על הבמה וצוחקת, זה איזה. אבל כמה שנים אתם כבר ביחד ואת עדיין צוחקת ממנו? לא, זה מוטציה, אני אומרת לך, זה לא נורמלי, זה מוטציה. וגם הוא צוחק ממני, יש לי הופעת יחיד. כן. שנקראת רולנדה עד הסוף. לא, סליחה מדברת, זה רק על עצמי לצחוק ידעתי, זה היה הופעה אקדמית. וזה שעה ורבע של קטעים על, את יודע... וכמובן את כתבת לבד. כתבתי לבד. וכמובן שלקחת את כל מה שקורה במשפחה, הבאת את זה על הבמה. כן, זה על הגיל, זה על הקצב המטורף של החיים, זה על הפמיניזם. אנשים אומרים לי שהם לא זוכרים שהם צחקו ככה, הם יוצאים כולם עם דמעות ועם כאב לחיים וכאב בטן. זה נראה כאילו שהם יצאו מזבל גדול, והם כולם מרחפים, זה במה תאר. תגידי, חוץ מצחוקים על הבמה, יש גם איזה קושי בלקחת זוגיות ולעשות אותה כל כך אינטנסיבית ולהביא אותה לבמה? זאת אומרת, יש משהו שבני זוג צריכים גם את המרחק הזה אחד מהשני, ואתם כל הזמן ביחד. אני לא יודעת. אמרתי לך, אנחנו מוטציה, אנחנו 30 שנה ביחד, וזה זה, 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 זה תמיד, לא יודעת. אנחנו גם עובדים ביחד, וגם מופיעים ביחד. והוא גם עושה סדנאות של קומדיה, ודרך שפת גוף, שגם אנחנו מעבירים ביחד. והכל, הכל ביחד, אני לא יודעת, זה משהו... טוב, עכשיו אתם בפסטיבל יערות מנשה ביחד? כן, אני צריכה לדבר על זה. בוא נדבר על זה. איזה מנחה מדהים אתה, באמת. זה פסטיבל יערות מנשה. אנחנו עושים שם את המופע שלנו לילדים ולכל המשפחה, שזה נקרא אלף פרצופים. וזה פסטיבל שמתקיים בשני, שלישי ורביעי למאי, ביער קסום, ליד קיבוץ על השופט. זה אווירה מדהימה, זה בטבע. זה סוף שבוע של תרבות, מחרות.
מחול, מוזיקה, דג נחש, הבילויים, ניר גל וליד דרור, את כולם אני אוהבת. מחול. מחול, סדנאות, זה פשוט מהמם וזה מתאים, זה מאוד מאוד ידידותי למשפחות. גם היה לנו עכשיו מזלים ככה, עם הגשם של סוף השבוע האחרון, זה בטוח גמר את הגשם. הולך להיות שם ירוק. כן, ולא יהיה גשם אז, זה חשוב. וזה נורא ידידותי למשפחות, כי זה אווירה שקטה וזה בטבע. מה זה, כזה קמפינג? אנשים... כן, יש סידורי לינה ויש קמפינג. אתם עצמכם תשנו שם? אני לא יודעת, אני פשוט רוצה לראות את ההופעות. זה יכול להיות. אני פשוט חולה על הבילויים וחולה על הדג נחש וחולה על ניר גל וליאת דרור. ויש עוד המון המון שאני לא זוכרת. למה קוראים למופע אלף פרצופים? כמה פרצופים ג'וליאן משגר אלינו במהלך המופע? אתה מתאר לך שבמשך ה-20 שנה שהמופע קיים היו לו אלף פרצופים. אני הגעתי ל-999. אז הנה האלף. הנה האלף הגיע אלינו עכשיו. לא, שתיים. מה זה? טוב, זה בן אדם שצריך ללמד מימיקה, אין ספק, בבית ספר. ג'וליאן, רולנדה, תודה רבה לכם שבאתם. תודה לך. בפסטיבל ירוד מנשה, בקרוב, אתם מוזמנים. ועכשיו אנחנו...